מוכרחת הדרכה אישית על ידי הרבי. ממשיך וכותב האדמו"ר הזקן בהקדמת המלקט ככה: הנה מודעת זאת, זאת אומרת ידוע הדבר, כי מרגלה בפומה דאינשה, רגיל בפי האנשים, זאת אומרת שרגילים לומר, מרגלה זה לשון רגילות, בפומה דאינשה בפיהם, בפיותיהם של האנשים, בכל אנש, אנשי שלומנו למור, כי אינה דומה שמיעת דברי מוסר לראייה וקריאה בספרים. דברי מוסר והדרכה אישית, אנחנו לא יכולים להחליף אותם בקריאה, באופן של קריאה בלבד ולימוד בספרי מוסר והדרכה. מסביר האדמו"ר הזקן למה? שהקורא, זה שקורא בספרי מוסר והדרכה, קורא לפי דרכו ודעתו ולפי השגת ותפיסת שכלו באשר הוא שם, זאת אומרת לפי הדרגה שלו, לפי המצב שהוא נמצא. אומר אדמור הזקן, ואם שכלו ודעתו מבולבלים ובחשיכה התהלך בעבודת השם, בקושי יכול לראות את האור, כי טוב הגנוז בספרים. ומה הסיבה? זה לא בגלל שהספרים הם לא טובים. אומר, אף כי מתוק האור לעיניים ומרפא לנפש. אלא מה קורה? אנשים מבולבלים ולא מצליחים למצוא את מה שמתאים להם מתוך ההדרכה שבאותם ספרים. אדם עלול להבין בצורה לא נכונה את הכתוב בספרים, ובאמת ללכת בדרך עקומה, בדרך הקלטון. וזה כאשר אין לו מדריך ואין לו מורה אישי, שאותו מדריך, אם מכיר את האדם, את המעלות שלו, את החסרונות, הוא יודע לכוון אותו בדרך הנכונה, ויודע כיצד עליו במיוחד, לפי אופיות ותכונותיו לנהוג. אומר אדמור הזקן, עובר מנדן. מה הפירוש עובר מנדן? הפירוש המילולי, עובר זה בחוץ, חוץ, מנדן מזה, וחוץ מזה, עוד דבר, מלבד מה שאנחנו אמרנו, שאפילו שהדברים שכתובים בספר הם אמת, עדיין עלול האדם לטעות, כי הוא לא מבין את הדברים שכתובים, הוא יכול לטעות בהבנת הדברים. מלבד זאת, הנה, אומר אדמור הזקן, הנה ספרי היראה בנויים על פי שכל אנושי. אלו ספרים שהם עובדים לפי השכל האנושי. כל מיני ספרים שמסבירים את המטרה של האדם בעולם ודרכי עבודת השם. הם מדברים איתנו על עבודת המידות. וכל זה לפי הבנת שכל אנושי. הספרים האלו, אומר אדמור הזקן, בוודאי אינן שווין לכל נפש. כי אין כל השכלים והדעות שוות, ואין שכל אדם זה מתפעל. הוא מתעורר ממה שמתפעל, הוא מתעורר שכל חברו. פלוני מתפעל ממשהו מסוים, אבל חבר שלו, זה לא מעניין אותו. הוא מתפעל בעניין אחר בכלל, זה קורה, נכון? וכמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה במסכת ברכות דף נ"ח עמוד א', גבי ברכת חכם הרזים על 60 ריבו מישראל. זאת אומרת, כאשר אנחנו רואים 600,000, 60 ריבו זה 600,000, ריבו זה 10,000,
60 ריבו זה 600,000. כשאנחנו רואים 600,000 יהודים במקום אחד, אנחנו צריכים לברך את הקדוש ברוך הוא, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, חכם הרזים. אגב, גם בראיית מלך המשיח ישנם 5 ברכות, ואחת מהברכות זה ברכת חכם הרזים. שרואית את מלך המשיח, שהוא יתגלה בעזרת השם תכף ומיד ממש, נפקח את עינינו. אז הוא אומר שהברכה של ברכת הרזים, מברכים אותה לקדוש ברוך הוא, למה? שהוא ברא כל כך הרבה יהודים, והברכה עצמה היא על זה שאין דעותיהם דומות זו לזו וכו'. וכמו שכותב הרמב"ן, רבי משה בן נחמני, זיכרונו לברכה, במלחמות שם, בספר שנקרא מלחמות השם, להרמב"ן, בפירוש הספרי גבי יהושע, שנאמר בו בספר במדבר, פרק כ"ז, פסוק י"ח, איש אשר רוח בו, ודרשו בספר, שיכול להלוך נגד רוחו של כל אחד ואחד וכו'. וזה לשון הרמב"ן שם, שאין ברכת חכם הרזים אלא מן הטעם המפורש בגמרא, לפי שאין דעותיהם דומות, והקדוש ברוך הוא יודע רזי עולם ותעלומות סתרי כל חי. והוא שאמר משה אלוקי הרוחות, כמדרש חכמים. נמצא אם כן, אם ככה אנחנו מבינים שלא ייתכן הסבר של שכל אנושי שיספק את כל הדעות השונות וההפוכות זו מזו. ואם כן, אם ככה, הרי ודאי שכל הספרים האלו המיוסדים על שכל אנושי מיועדים רק בהכרח רק לחלק מן העם ולא לכולם. שהרי זה טובו של שכל, שישנם כאלו המבינים ומתפעלים משכל אחד ואחרים לא. אחי אדוננו, מורינו ורבינו מלך המשיח, לעולם ועד.